אנשים מקור וצ'ופם, אני מיכל, היום אני אראה לכם שישה טריקים שאני חושבת שהם די הגיוניים והם במיוחד לקיץ, ותחכו עד סוף הסרטון כי יש לי הגרלה מיוחדת ככה לקיץ, לכבוד זה שאני עוד שנייה מגיעה ל-11,000 רשומים, לכבוד זה שאני רוצה להודות לכם על הסרטון שהעליתי. התגובות היו פשוט מדהימות, אני קראתי את כל מה שכתבתם ואני באמת, אתם ריגשתם אותי, זה כל כך שימח אותי לראות את כל האהבה והתמיכה והערכה, אני באמת, אני הייתי חסרת מילים. אז מי שלא ראה את הסרטון כל האמת עליי, בבקשה תצפו עד הסוף, זה בקופסת המידע למטה. אז בואו נתחיל. אז הטיפ הראשון שלי זה בעצם למי שרוצה להבהיר את השיער לקיץ, במקום להשתמש בסאנין, באיזשהו ספרי כזה או צבע לשיער שיבהיר לכם את השיער בשמש, אתם, או במקום לצבוע את השיער, אתם פשוט יכולים להשתמש בלימון. כן, פשוט ישירות לשים את הלימון על השיער, להיות כמה שעות בשמש, כאילו, למרות שזה לא בריא, אני תכלס אומרת לכם, וזהו, וזה בעצם יבהיר לכם את השיער. אתם יכולים לשים בקצוות, על כל השיער, איך שבא לכם, תבחרו את המקומות שבא לכם להעביר, וזהו, פשוט לימון, זהו. הטיפ השני זה כדי להחזיק מעמד יותר זמן, בושם, או אפילו בושם שהוא זול, כי בשמים זולים בדרך כלל מחזיקים מעמד פחות זמן מבשמים יקרים. פשוט תיקחו קרם גוף ותשימו את זה איפה שבא לכם. נגיד בא לי פה, אז אני בעצם לוקחת טיפה קרם גוף, כן, הנה, ואני שמה את זה על המקום שאני רוצה שהוא יחזיק מעמד, ואז אני לוקחת את הבושם שאני רוצה, ופשוט במקום ששמתי את הקרם גוף אני פשוט עושה וזהו, אפילו פעם אחת, כן, וזה יחזיק לי מעמד לאורך זמן יותר רב מאשר הייתי פשוט שמה את הבושם בלי כלום. טיפ שלישי, אם השיער שלכם בקיץ מזיע וכן, או שזה היום השני שלו וביום השני בדרך כלל רצוי לא לחפוף את השיער, אם חפפתם ביום הראשון, אז פשוט תיקחו טיפה טלק, תשימו על השורשים בעצם בחלק הזה, בראש, ואז ככה טיפה תעשו את השיער וזהו, הטלק בעצם יעלים את השומן וזה יראה כאילו חפפתם, זה בעצם ייבש את השומן, יעלים אותו. לא צריך לשים הרבה טלק, פשוט טיפה ככה בשביל וככה לעשות אותו וזהו, כן, הנה. ובהמשך לתסרוקת שנהרסת בגלל זיעה או בגלל הקיץ, אז אם הסיכות סבתא שלכם לא נתפסות טוב בתסרוקת, פשוט קחו ספרי לשיער כזה שאמור להחזיק תסרוקת, ופשוט תשימו טיפה ספרי על הסיכות סבתא, ולאחר מכן אתם יכולים להכניס את הסיכות סבתא, זה יתפוס את זה הרבה יותר טוב עם ספרי. בעצם זה מדביק את הסיכות סבתא יותר טוב לשיער שלכם, כאילו לא באמת מדביק, אבל בוא נגיד שהעמידות של זה תהיה יותר גבוהה. טיפ חמישי לכאלה מכן שעונדים משקפיים כמוני, אז אם המשקפיים שלכם בקיץ כל הזמן נופלים ככה בגלל הזיעה, כן, או שסתם הם נופלים כי המשקפיים פשוט כאילו, לא יודעת, אוהבים להשתולל, אז פשוט תיקחו פריימר לפנים ותשימו בנקודות האלה, איפה שהמשקפיים פוגשים את האף, תשימו בנקודות האלה ואז המשקפיים יעמדו ויישארו במקומם. והטיפ השישי והאחרון שלי, אם אתן רוצות ללכת לאירוע ואתן הולכות על עקבים, אז פשוט תשימו בתיק שלכם כפכפים כדי שתוכלו לרקוד וליהנות ולא לסבול, שיהיה לכם יותר נוח. אני ספציפית מתה על הכפכפים האלה. איפנמה! נתנו לי אותם והם פשוט נוחות רצח, ואני לא סתם אומרת, אני באמת חורשת עליהן. הם כזה מגומי כזה, לא יודעת איך להגיד, זה לא ספוג וזה ממש עמיד ונוח, וכמו שאתם רואים, כן, לבשתי אותם כבר, וגם ממש אהבתי את העיצוב, אני בחרתי את זה, אז, וגם החלטתי לבחור זוג אחד בשבילכם. אז כל הפרטים להגרלה יהיו בקופסת המידע למטה, זאת הגרלת אינסטגרם, אז פשוט תלכו לאינסטגרם שלי, תעקבו אחריי, ויש שם גם את כל החוקים. וזהו, אז מישהי תקבל בדיוק כפכפים כאלה. טוב, אז אני מקווה שהטיפים האלה
באמת עזרו לכם, ואם לא, אז... טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא וקיץ קל. ביי!